musical. מדהים כמה קשה לנו להסתכל במראה ולהגיד לעצמנו שאנחנו יפות. מדהים כמה קשה לנו לשבת על יד חברה ולהגיד לה שאנחנו יפות. וכמה קל לנו יותר להגיד עליה את מה שקשה לנו להגיד על עצמנו. ראיתי את ההתעסקות של אמא שלי עם המשקל שלה כל הזמן. עכשיו שאני אומרת שאני יפה, כאילו, אני אומרת מה, כאילו, מה את אומרת את זה מול המצלמה שאת יפה? זה קצת נסחפת פה. גם אם יגידו שזה לא חשוב, יש בזה משהו שכל אחד רוצה. אם אני חושבת שאני יפה עכשיו, כן. בעיני מי שאני חשובה, לא אני יפה. לחלוטין הייתי רוצה להיות רזה יותר. רק אתמול ישבתי עם ידיד לכוס קפה, והוא סיפר לי על דייט שהיה לו עם בחורה שהיא הייתה מאוד אינטליגנטית ומצחיקה, והיה להם חיבור מאוד טוב, והוא גם מאוד נמשך אליה, ובכיף הוא היה נכנס איתה למיטה, אבל היא שמנמנה, והוא לא רואה את זה מתפתח לקשר.